לא עודנו כאן למזבח. אחרי שמשך אותו, ובבוא משה, ובבוא משה, ובבוא משה, אל אוהל מועד. ודבר איתו, וישמע את הכל, וידבר אליו. ועל הכפורת אשר על ארון העדות. ושני הקירובים, וידבר אליו. וידבר אדונו אל משה לאמור. דבר אל ההרון, ואמרת אליו. להעלותך את הנרות הזאת, והמנורה יאירו שבעת הנרות. יאירו שבעת הנרות, ויעסקין אהרון. אין מות בני המנורה, אין הנרותיה. כאשר ציווה אדונו את משה. זה רק שהמנורה נשאר. יעסקין בזה, ויעסקין אהרון. זה מעשה המנורה מקשה זהב עד ירחה, עד פרחה, מעד פרחה, מקשה היא. כאמר אשר הראה אדונו משה, אהה, אין המנורה.